מישהו קטן, והוא מקסים, ואני מאחלת לו הכי טוב שבעולם. כמובן גם אני. והנה הבת שלי. טוב מכל וייביון, אתה יודע שאנחנו אוהבים אותך, אתה מלך. קור ונבית היקרים, שלום רב. חולים עליכם, היה מקסים, מעולה. באנו מניו יורק, אני באתי מניו יורק במיוחד לאחל לכם ולשמוח בשמחתכם וליהנות בשמחתכם. וכיף לנו, חבל על הזמן, ומוזיקה ואוכל וחבר'ה, ואתם מדהימים. תנו לכם חיים מאושרים ומדהימים וכיף ביחד, והמון אושר והמון ילדים. אנחנו חולים עליכם, חולים עליכם. ביי נשמות שלי, ביי. וידוש, אנחנו מתים עלייך. איציק, אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לכם אחלה חיים, ומחכים לכם לטיול הבא, תפתיעו אותנו, ביי. נבית ואיציק, אני מתה עליכם, חולה עליכם, אני מאחלת לכם כל מה שאתם מאחלים לעצמכם, אוהבת אתכם. טוב לזוג הצעיר, מאחלת להם הרבה שנים של אושר ואהבה ושמחה שתהיה בביתם, ואני מקווה שזה יהיה לאורך שנים והקשרים בין המשפחות יהיו טובים כמו שזה התחיל. אני מאחלת להם את כל הטוב שאפשר. מזל טוב לאיציק ונבית. נבית, מזל טוב ממי, אחרי 12 שנה סוף סוף היום הגיע היום המיוחל. יש לך בעל מקסים, אנחנו אוהבים את איציק כמו בן. את גם נהדרת, אני מאושרת שניסיתם, הצלחתם, למדתם, נסעתם. המשך חיים מוצלחים וכל שאיפותייך שהתגשמו. אמא. טוב לנבית ואיציק, המון אושר, ושיהיה להם שמח כמו בחתונה לכל החיים, אמן. נבית, שיהיה לכם מזל טוב ותמשיכו לטייל וליהנות ולעשות רק מה שאתם רוצים. ביי ביי. רק אגיד לכם כמה אני אוהב אתכם ואוהב לאהוב אתכם, ושתהיו מאושרים ובריאים עם המון אהבה. נבית ואיציק, נבית ואיציק היקרים, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, שיהיה לכם הרבה אושר ואושר, חברות נפלאה, רק חברות, זה העיקר. מזל טוב לאיציק ונבית. ממי? מרוני. ומי עוד? אבא. מזל טוב לזוג הצעיר, חתונה הייתה יפה, מקסימה, באמת בטוב טעם, כלה יפה, החתן חתיך, והגיע הזמן באמת שתתחתנו. ולנבית, ברוכה הבאה למשפחה שלנו, ואנחנו נקבל אותך באהבה, ושתמשיכו ככה. לאיציק ונבית, אתם הזוג הכי יפה פה באזור. אתם 12 שנה לקח לכם להחליט, אבל כשהחלטתם אתם נהייתם הזוג הכי יפה שקיים. אני מאחל לכם שיהיה לכם הרבה ילדים ולי הרבה נכדים, ורק כל טוב ובריאות. בריאות זה הכי חשוב, והרבה הרבה טיולים איתנו ולבד. מזל טוב. מזל טוב לחתן ולכלה. שתהיו מחותנים ושלא תגרשו, ושיהיה לכם כיף ביחד. לאיציק ונבית, מזל טוב, שיהיו לכם חיים מאושרים ומתאימים. מאחל לבן דוד של נבית, רפאל אמר, ושיהיה רק טוב. נבית, אני סומך עלייך, שיהיה בסדר, אוהב אתכם. לזוג הצעיר מזל טוב, לזוג הצעיר מזל טוב, הצלחה בהמשך, ונשמח לראות את הנכדים הראשונים שלנו.